הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. אנחנו נלך, נתלבש, נתארגן, ונגיע לסמינסקי 4 לחגוג ללירז ברנד יום הולדת. תבלו. רז, מזל טוב, ואני לא מכירה אותך, אבל נורא נחמד כאן. לא מכירה אותו? אני אכיר לה. אנחנו נמצאים עם, איך קוראים לך? עם אורטל. אורטל, ואיך קוראים לך? יאיר. את יודעת מה עושים כאן היום? ברור. למי יש שם הולדת? ללירז ברנד. ומה את מאחלת לו? המון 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 מזל טוב ובהצלחה. ומה את מאחלת ללירז? הרבה מזל טוב, אושר ואושר ובריאות, אמן. איזה מתנה קנית לו? איזה מה? איזה מתנה קנית לו? מתנה אני לא יכולה לגלות לך. לא יפה. את באה למסיבה ולשים צ'ק? שמעתי לו מעטפה. ותגיד לי. רגע, רגע, היא מצטלמת. תגידי לי, מה קנית ללירז? שמור במערכת, מאמי. הבאת צ'ק? הרבה צ'ק. הרבה צ'קים. לירז, מסמר הערב, כוכב המסיבה. תגיד לי, כמה צ'קים הביאו עד עכשיו? הרבה הרבה. התיבה עמוסה, החלפנו כבר פעמיים. איפה אתה רואה את עצמך עוד 5 שנים? עוד 3-4 עסקים. לא נשוי עם אישה וארבע ילדים? איך? לא נשוי עם אישה וארבע ילדים? אולי נשוי, ילדים, אולי אחד, לא הרבה ילדים. יגיע כבר לפוליטיקה כמו שהוא מאיים שנים, שלפחות יהיה לנו איזה מישהו בפוליטיקה, איזה קומבינטור, שנוכל לעשות את כל הנוכלויות שאנחנו רוצים לעשות. תגיד, צ'ק הבאת בכניסה? אה? צ'ק הבאת? צ'ק! תגיד, הגזור, אני עוד, הוא היה מזמין אותי לעשות, איך קוראים לזה שם, אצל הגרוזיני שם, בבאולינג. תגובה? תגובה. אין תגובה. No comment. מה אתה מאחל לירז? הרבה שנים טובות, אהבה, אחווה, ורק שיצליח, ולכולנו יהיה יום טובים. מזל טוב אחי, אוהב אותך, תמשיך להצליח, לתת בראש.